התבוננות ברוח ספורטיבית עם לימור מזרחי וערן איתן. רדיו מהות החיים בשיתוף עמותת ערכים בספורט. בוקר טוב, לימור מזרחי, מה שלומך? וואו, מצוין, אנחנו 2021, ערן איתן, מנכ"ל עמותת ערכים בספורט, האם אתה מודע לאירוע? אני מודע לאירוע, והדברים קורים די מהר, אני חייב להגיד. הזמן מגיע, 2021, שאנחנו מסתכלים על זה, זה כמו העתיד, אנחנו כאילו חלק מהעתיד. חלק מהעתיד, אבל בהווה חי וקיים, כאן ועכשיו. והזמן באמת עובר מאוד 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 מהר, וואו. אז יש לנו תוכנית מיוחדת, היום אנחנו נדבר על המעבר מעמדת המאמן לעמדה הניהולית, ואנחנו נראיין את אלי רבי, מאמן נבחרת ישראל נשים, שבעצם עבר בחודשים האחרונים מתפקיד של מאמן במשך שנים, לתפקיד של בעל של אחד המועדונים. אפשר להגיד שגם לפני כמה ימים הוא פיטר את אחד המאמנים שלו, אולי הרגע הראשון שהוא יזכור בתור בעלים, בשונה ממאמן. ונראיין את אלי רבי, נתחיל עם האקטואליה השבועית, כמו תמיד. כן, אז מה היה לנו? היה לנו את אליפות אירופה בכדורעף, שעומדת להתקיים פה בארץ, מוקדמות אליפות אירופה. יש לנו שם ככה את המאמן החדש שנכנס לתפקיד לראשונה, מאוד מאוד מתרגש, אבל איך הוא אמר, אנחנו הולכים לשחק באולם מדהים ללא קהל. כן, זה מול נבחרות אריות אירופה שהיה עושה פה באז מאוד מאוד רציני, ללא קהל. מה שצריך לזכור שזה קודם כל תקדים, זה בעצם פעם ראשונה שמתקיימת, נכון, אליפות אירופה בישראל בכדורעף, אני חושב, ויש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה, בזה שישראל לגיטימית לארח ברמות האלה גם בכדורעף, לא רק בכדורסל, הייתה לנו פה את אליפות אירופה בג'ודו, ובעצם הייתה לנו גם את אליפות אירופה בכדורסל, שהתקיימה פה, והנה עכשיו אנחנו מביאים למדינה שלנו עוד אירוע, סדר גודל משמעותי, נכון בלי קהל, נכון יש לזה משמעות, אבל אפשר להסתכל על זה גם כהזדמנות, שבה יותר קל להביא אירועים מהסוג הזה. כן, אני לא יודעת כמה זה יותר קל בזמני קורונה, אבל זה בהחלט... בכל זאת לעשות אירוע שיש בו אלפי צופים, לעומת אירוע שאתה צריך לעמוד בהנחיות, נראה לי שיותר קל לעשות אירוע עם הקורונה. מההיבט הזה בהחלט, אבל יש התמודדויות אחרות, אבל לא ניכנס אליהם, אנחנו נהנה מהעובדה לא, ש... אפשר להתווכח, כאילו, אפשר להתווכח, אנחנו בשנת 2021, אנחנו הסכמנו על כל הדברים ב-2020, בואי נתווכח קצת. אני אשאיר את זה לפעם אחרת, אני רוצה להתרכז בעצם ביופי של הספורט, ובאמת לראשונה אליפות ישראל, בהתעמלות מכשירים תיקרא על שם אגן סקלטי, מתעמלת מכשירים אגדית יהודיה שיצגה אותנו באולימפיאדות, אלופת אירופה, אלופת עולם, ולראשונה אליפות ישראל תיקרא על שמה, לכבוד היום הולדת המאה שלה שיתקיים ביום שבת הקרוב. קידום של תרבות ספורט, דיברנו על זה קצת בעבר, אבל קידום של תרבות ספורט מצריכה היכל תהילה, מצליחה הוקרה והערכה, ואני חושב שמהלך משמעותי, שאני חושב האיגוד והוועד האולימפי מוביל פה, ואני חושב שזה באמת ראוי, צריך להמשיך בתהליך הזה, זאת הדרך לייצר תרבות ספורט. תרבות ספורט ומורשת שספורטאיות צעירות יכולות להסתכל על הכוכבות, על הספורטאיות המותרות ולדעת שלשם הן צריכות לשאוף. אפרופו זה, אז עשו במכון וינגט היכל התהילה או קיר התהילה יותר נכון, בכניסה לאולם ההישגי של הג'ודו, ועשו ככה באמת פלקט ענק עם כל הזוכים במשחקים האולימפיים, וזה באמת עוד משהו שמסמל את הנצחת תרבות הספורט והנצחת הספורטאים שתרמו משהו
להישגים של מדינת ישראל. שאני חושב גם בהיבט המנטלי של זה, אני חושב שאותו ספורטאי שמתאמן באותו אולם, במזרן הזה, מזרן או מזרון, זו שאלה אחרת, אבל באותו מקום שבו בעצם זכו במדליות אולימפיות, והוא רואה את זה מול עיניו בכל שלב שהוא מזיע וברגעים הקשים, אני חושב שזה נותן הרבה מאוד השראה. חד משמעית. אז אם אנחנו מדברים על ספורטאים אולימפיים, אז יש בשורה פחות טובה, שאין שום עדיפות שהספורטאים האולימפיים יקבלו חיסון, על אף הצורך שלהם להמשיך להיות במגע אחד עם השני בספורט, לנסוע לתחרויות, לאימונים בחול, וזו החלטה שאני מאוד לא מברכת עליה. כן, שוחחנו עם דני נמת, פרופסור דני נמת, בעצם יושב ראש הוועדה הרפואית של הוועד האולימפי, שסיפר לנו על האתגרים ועל כך שהם חותרים לקבל את החיסונים, כי יש לזה משמעויות מאוד מאוד גדולות בביצועים של הספורטאים. אני מקווה ואני מעריך ש-200 ספורטאים מתוך המיליונים של החיסונים שמדינת ישראל קיבלה או רכשה, ילכו גם לספורטאים אולימפיים שהם מייצגים אותנו בכבוד בחו"ל. כן, אז אנחנו עוברים ככה לעדכון קצר על הליגיונרים שלנו, שכדורגל שון וייסמן פתח בהרכב מול חטפה בפעם החמישית ברציפות, וכבש את השער השלישי שלו, וזה לא הסיפור מבחינתי. יש לו איזושהי תנועה, אחרי שהוא כובש, שהוא עושה ככה ומתפלל לאלוהים ומודה לשם, ופתאום אתה רואה את כל הקבוצה רצה אחריו ועושה את אותה תנועה שם עם הידיים, לא יודע בדיוק איך הוא מסמל את זה, אבל שם את הידיים על הפנים, וכל השחקנים לאות הזדהות עושים את אותו דבר, וזה משהו מאוד מאוד שככה תפס אותי, במקום ככה שהוא, יש לו משמעות, יש לו נוכחות בקבוצה הזאת. זה מזכיר את היום הולדת שחגג דני אבדיה בשבוע הראשון שלו בעברית מול שחקני ה-NBA ובתוכם ווסטברוק, אז זה בהחלט הנוכחות הישראלית והערכים הישראלים באים לידי ביטוי בצורה היפה שלהם גם בהשפעה על המדינות הזרות, מה שנקרא. כן, לגמרי, אפרופו דני אבדיה, קודם כל צריך לאחל לו מזל טוב, הילד בן 20, ומכבי תל אביב כדורסל גברים מצאו דרך מאוד יצירתית לחגוג לו את היום הולדת אי שם פה, שהוא שם בארצות הברית ומכבי פה, ועשו איזה בובה ככה בדמותו וממש שרו לו שירים ונתנו לו מתנה לכאורה, וזה היה מאוד מאוד חמוד, היה מאוד מקורי ויצירתי. יפה, זה אומר שלא שוכחים, מפרגנים, תמיד טוב. הסיפור בעיניי, הסיפור מלפני שתי לילות, זה בעצם המשחק של סטף קרי. אני מסתכל על סטף קרי, כוכב, כבר דיברנו על זה שהוא כוכב, דיברנו על זה שיש לו סגולות, שבאמת אין לשחקנים, הוא לא המסיבי, השחקן הענק, הגדול, שאנחנו קוראים ב-NBA, אותם רובוטים שמשחקים שם, שחקן פשוט שנראה כמו שחקן ספורטאי בהיקף הפיזי שלו, רגיל, נורמטיבי לספורטאי כדורסל, והוא קולע במשחק אחד 62 נקודות במשחק של גולדן סטיין נגד פורטלנד. לא, קשה להסביר את זה, מה עוד אפשר להגיד עליו? תראה, עליו אין הרבה מה להגיד למעט להמשיך ולשבח אותו, אבל בוא נגיד שהיו כבר שחקנים שקלו 40, 50 נקודות, לא יודעת להגיד אם היו יותר מ-60, 62, מה שהוא עשה בטח ברמה האישית, אבל בכלל על התופעה הזאת של לקלוע כל כך הרבה נקודות במשחק סופר אינטנסיבי, עוצמתי, קשה. שכולם יודעים שהוא הסקורר, זה לא שהוא הביא משחק מאוד ייחודי, ואז כולם, זאת אומרת, יודעים שהשחקן הזה בזון, יודעים שצריך לשמור עליו שני שחקנים, יודעים שכנראה הוא ינצח את המשחק לבד, ועדיין שחקני NBA, חמישה שחקנים לא מצליחים לעצור אותו. זה one of those days, אתה יודע, לכל ספורטאי, או זה קורה, זה פעם ב, קורה לך שאתה נכנס לזון,
והכל עולה. אבל זה לא זון אצלו, לימור, זה לא זון, זה מדובר בשחקן שיש לו את זה בשגרה. אפשר להגיד שכל משחק הוא קולע 62 נקודות, תשמע. בסדר. זה הסעיר את כל ארצות הברית, זה לא עכשיו מדברים על זה רק הרן ולימור, כן? כל השחקנים ב-NBA צייצו על הסיפור הזה, כן? זאת אומרת, זה משהו שהוא בהחלט, בכל זאת, חריג גם לסטף קרי. הכל התחבר לו, זה נכנסת לאיזשהו זון כזה, שבכלל לא משנה אם ירוצו עליך 4-3 שחקנים, אבל זה לא הסיפור, הסיפור הוא האישיות שלו. כשאתה שומע ספורטאי כזה, או שחקן כזה, שתופס משחק חייו, ובסוף שואלים אותו, איך אתה מסביר את זה? והוא מדבר, הייתי חייב להישאר ממוקד, צנוע, כי זאת הגישה הנכונה, זה לא עוזר כשחברים לקבוצה צועקים לך, כמה אתה קולע, כמה קלעת, כמה קלעת, זאת אומרת, החבר'ה מסביב היו מוטרדים מזה, והוא היה מרוכז במשחק, ולא במספר סלים שהוא קולע, וזה הדבר, זה הדבר. אני חושב שאחד הדברים שאמרת פה בעיניי לכל צופה, או לכל אוהד ספורט, חשוב לא פחות מלראות את הביצועים המרשימים שהוא עשה, לראות את הרעיון שהוא עשה בסוף המשחק הזה, בצניות שלו, באלגנטיות, לא ביהירות, בדרך שבה הוא מגיב לשאלות, וגם לפרגון אגב, שאותם כתבים נתנו לו אחרי דבר כזה, וזה בעיניי אולי רגע מאוד מאוד משמעותי בעוצמה של ספורט ושל תרבות ספורט, פשוט מדהים. פשוט מדהים. זה מבחינתי סמל ומופת לאיך שספורטאי צריך להגיב, במיוחד בטוב, אבל גם ברע. אבל גם כשאתה הופך להיות משהו באמת ייחודי ומיוחד, תמיד לשמור על הענווה, תמיד לזכור מאיפה באת, תמיד להשאיר את הרגליים על הקרקע, תמיד לחשוב על הדבר הבא כבר, אין לי ספק שהוא כבר בראש, היה במשחק הבא. ולא מתרפק על ה-62 נקודות. אז כדי שאנחנו ככה נעבור לרעיון המרכזי שלנו, של התוכנית היום, אנחנו נרצה לצרף את אלי רבי, מאמן נבחרת ישראל נשים, שלאחרונה גם נכנס לצד השני, ולמעשה שותף בבעלות של מועדון רמת השרון, אז אנחנו נעלה אותו כרגע, ונשאל אותו גם על העניין של סטף קרי, כי אני מניח שזה לא פחות מעניין אותו. אז מכדורסל ב-NBA לכדורסל ישראלי, מצטרף אלינו אלי רבי. מה שלומך אלי? שלום, הכל בסדר, תודה רבה. אז למי שלא יודע, אלי רבי מחזיק בזכויות הניהול של המועדון הכדורסל א' סמך רמת השרון, מאמן נבחרת ישראל נשים, פיליטה 3 פעמים לגמר אליפות אירופה, 5 תארי אליפויות, 3 גביעי המדינה. לימור, את מכירה את אלי נראה לי? ככה, לא משהו האמת, עד כדי כך שאפילו הייתה לי הזכות לשחק תחת שרביטו של אלי רבי. אז כן, אחד האנשים היותר מוערכים בכדורסל נשים, קודם כל כבן אדם, ובטח בטח כמאמן, וכיף והתרגשות גדולה לארח אותו פה בתוכנית שלנו. אז אלי, אנחנו לפני כמה רגעים שוחחנו על הביצועים של סטף קרי למאזינים וצופים שלנו שלא מכירים, הלילה האחרון הוא שבר עוד שיא קריירה עם 62 נקודות בערב אחד. איך אתה מסביר את התופעה הזאת? האמת היא שקשה מאוד להסביר, כי האיכויות שמדובר עליהן זה כבר הרבה מעבר לפנומנלי. שחקן שעומד ומסוגל לקלוע מעל, מי שהיה על המגרש יודע שלעמוד ולקלוע אפילו בלי הגנה 100 פעמים מהשלוש ברציפות או מעל זה, ולהביא כמעט את אותן איכויות במשחק, בתנועה, בדופק גבוה, זה משהו שאני לא בטוח שאפילו המדע מסוגל להסביר אותו. זה איכויות בלתי רגילות. אנחנו כל הזמן מתעסקים בגילאים הצעירים, בחינוך הדור הבא, כל מיני מאמנים שאני מלמד כליה ואני מלמד כדרור וטכניקות. האמת, זה פשוט, אין מילים להסביר איך אפשר להביא ספורטאי, ולא משנה אם הוא ישראלי, אמריקאי או מכל מקום אחר בעולם, למיומנות ביצוע, פשוט פנומנלי כמו שמגיע סטף קרי. למי שלא יודע, ערן, 62 נקודות,
יש קבוצות שלא, קבוצות שלא מגיעות במשחק לתוצאה הזאת. קבוצות. אז מהמקום הזה, ככה, נשמח, מאיפה החיידק הזה לאמן, אלי? אנחנו ככה נכנסים ישר לתוך זה. מאיפה הגעת לתחום האימון? זה קרה די במקרה. אני האמת היא שתושב יד אליהו בילדות שלי, הייתי שחקן כדורגל בבני יהודה, כמו רובנו, שעליו מסוים נפצעתי ועברתי לשחק בבית דני. זה מקום שלמעשה גם לימור גדלה בו, אני טיפה מבוגר ממנה. תכונת התקווה הידועה. חבל הזמן. עד היום דרך אגב יש לי סנטימנטים עזים למקום, זה סוג של בית שלי, זה מקום שכשאני תמיד הולך לשם אני מתרגש מחדש, רוב החברים שלי מהאזור הזה. היות והתחלתי כדורסל מאוחר, מהר מאוד הבנתי שאני לא יכול להגיע לרמות הגבוהות, הייתי שחקן בליגה הארצית בבני יהודה אצל מאמן כדורסל שקוראים לו רוני לידור, היום הוא פרופסור בווינגייט, והוא מהר מאוד הראה לי את הדרך החוצה, וממש במקרה התחלתי באימון, הייתי עוזר מאמן בקצל, אהבתי את הסיפור הזה ומשם המשכתי. בגיל מאוד מאוד צעיר, כבר בגיל 22-3 הייתי מאמן של בני יהודה בנשים, ומשם פיתחתי את הקריירה שלי. ומה משך אותך באימון כל כך, שמשאיר אותך כל כך הרבה שנים עם פשן לתוך הדבר הזה? אני חושב שבמבנה האישיות שלי זה מתאים לי. אני לא למדן כזה גדול, אני לא אנליטי, אני לא בן אדם שיושב וקורא על מנת ללמוד. כשאתה מאמן כדורסל, לצורך העניין, יש לך את האפשרות, אם אתה יצירתי ויש לך יכולת לחשוב מחוץ לקופסה, אתה מסוגל להביא כישורים בלי לשבת כל היום מול ספרים וללמוד, מה שזה פחות מאפיין אותי, לעשות דברים, לייצר דברים, להתמודד, להתחרות מול קבוצה מצד השני, מול מסגרות כאלה ואחרות, לבוא קטן לפעמים, לבוא אנדרדוג ולנסות להפתיע, לבוא פייבורית עם הלחצים שיש ולנהל, זאת אומרת, זה גרם לי להמון המון עניין, אתגר מאוד מאוד גדול, וליווה אותי לאורך כל השנים. אלי, מההיכרות שלי איתך, כל הזמן מחפש את ההתחלות החדשות, כל הזמן מחפש את האתגרים החדשים שיניעו אותך, ויתנו לך את הזיק הזה בעיניים. וזה גם הוכיח על המגוון תפקידים שעשית לאורך כל הקריירה שלך, מכדורסל נשים לאימון בכל הגילאים, כל הרמות, כדורסל גברים, למנהל מקצועי, והיום למחזיק זכויות ברמת השרון. מה זה הדבר הזה שם שמניע אותך כל הזמן להמציא את עצמך מחדש? תראי, בשנים הראשונות די שאפתי להיות כמו כל אחד, כמו שאת רצית להיות הפלמקרית הכי טובה, בשלב אחר כזה או אחר, אחרי שעשית את זה בארץ, וזה לא היה מוטל בספק, אז רציתי לעשות את זה בארצות הברית, אחרי זה רציתי לעשות את זה באירופה, אותו דבר אני, בשנים הראשונות די הייתי כאילו, רציתי להיות מוערך, נימנתי 9 שנים רצוף את בני יהודה, זה היה מטורף, אחרי זה 4 שנים ברמת חן, רציתי להיות המאמן הכי טוב בארץ, לאמן את נבחרת ישראל, וכשהגעתי לשם, הלכתי למוד, לדברים האחרים, אני פחות מתרגש, אני תמיד שמח לקבל פידבקים טובים, אבל באיזשהו מקום, הבן אדם שאני נותן לו דין בחשבון זה אני לעצמי. בגלל זה אני בוחר לעצמי תמיד אתגרים לא פשוטים, אני מגיע למערכות כאלה ואחרות שאני מרגיש שנמצאים לא בסיס שלהם, נסות להרים אותם למעלה. הגעתי פעמיים לרמלה כשהם היו מהליגה השנייה, הגעתי לרמת חן, שהם היו בליגה השנייה, אימנתי גברים בהפועל עפולה, קיבלתי אותם שהם היו מהליגה השנייה. אני רוצה לחבר אותך רגע לרוח התקופה שאנחנו בשנה אזרחית חדשה, ואתה באמת לראשונה בקריירה שלך, שינית סטטוס, הפכת להיות בעל מועדון. נכון. מה זה הדבר הזה של ההתחלה החדשה? מה זה אומר? מה זה מצריך ממך ובכלל מהאנשים? לעשות בהתחלות חדשות, במשהו חדש שאתה פונה. תראי, לאורך כל השנים, אני הייתי תמיד בכובע של המאמן, שהייתי למעשה כפוף לחברי הנהלה כאלה ואחרים. אני באופי שלי מכבד כל איש מקצוע באשר הוא. אבל אני יכול להגיד לך שהרבה פעמים היה לי לא מעט טענות על איך מערכות צריכות להתנהל. אז בדיוק כמו שבזמנו הקמתי פרויקט בעירוני ט', כי חשבתי שבבתי ספר זה צריך להיות, ואחרי זה בבית ספר בליך ברמת גן. היום, לצורך העניין, מהמקום של מאמן, כשהגיע לניהול ספורט, אני רוצה להביא מימד אחר. אני רוצה באיזשהו מקום בדרך שלי להראות שמועדון כדורסל אנשים צריך להיראות אחרת. מה זה אומר להיראות אחרת בעיניך, שאנחנו, מן הסתם יש פה אתגרים
ניהוליים בכלל בספורט, וזה בא לידי ביטוי בטח בעבודה שלך גם כהנהלה של מועדון, אבל מה זה כולל, מה האתגרים האלה שאתה צופה, רואה, שככה ניכרים בדרך? קודם כל סטנדרטים מאוד ברורים ביחס לעובדים. השחקניות אצלי הן לא כאלה שהן שכירות חרב ופה מתחיל ונגמר. האווירה אצלנו במועדון צריכה להיות טובה, יש לנו המון כבוד לשחקניות שלנו. כל הספקים שלנו, אנחנו מתנהלים איתם בכבוד, ואנחנו מצפים מהם לשרת את האינטרסים שלנו כשאנחנו צריכים אותם. מעבר לזה, אני חושב שמועדון כדורסל נשים, מעבר לנושאים המקצועיים, יש בעיות ניהול, סדר וארגון, ואני מקווה מאוד שרמת השרון כמועדון, למרות שאורנה ורחל מגיע להם כל הקרדיט, אני מקווה מאוד שאנחנו נעשה את זה לא פחות טוב, אם לא יותר טוב. הדבר שלמעשה הוא הכי משמעותי מבחינתי, כדורסל נשים סובל מהיעדר קהל, והיות וכרגע אנחנו לא יכולים להכניס קהל, אז לקחתי לעצמי את המשימה של לאמן בשלב כזה או אחר, אבל אני יכול להגיד לך שבשנה הבאה, המטרה העיקרית שלי היא להתעסק בלמלא את האולם ברמת השרון. הדבר הראשון שעשיתי כשנכנסתי לאולם, ספרתי כמה כיסאות יש שם. 737 כיסאות, אני מחויב לדאוג לזה שהאולם יהיה מלא. ואם אני באיזשהו מקום ירגיש שעשיתי את זה, גם אם יהיה 600 או 500 בתחלה, אני ארגיש שאני יכול לסמן וי ראשון, וניצחתי בפעם הראשונה. הפרמטר המקצועי הוא כרגע משני מבחינתי בכל מה שקשור לרמת שרון. כשאתה מסתכל על האסטרטגיה שלך כמו שאתה מדבר על הקהל, אני דווקא מסתכל גם על היבט נוסף. תראה, באות לארץ שחקניות ברמות הגבוהות ביותר, ששיחקו ב-WNBA, דבר שאין לו אח ורע בכדורסל הגברים או בכלל בספורט הגברים. איך אנחנו יכולים למנף את הדבר הזה שבאמת מגיעות לפה באמת הטופ של השחקניות, כדי לקדם את האג'נדה שלך, כדי להביא קהל, כדי ליצור עוד חשיפה לתוך הענף הזה? אם אנחנו לא נקדיש גם משאבים כספיים בשיווק, פרסום ומיתוג, זה לא יקרה. אני בדיוק סיימתי מקודם שיחת זום עם המנהלת, שכולם מדברים על כספים ועל X, Y, Z, אמרתי לה, המטרה הראשונה שלנו כרגע, זה שכדורסל נשים, החל מהעונה הבאה, יהיה לו מגזין, כמו שיש לליגת על לנוער, כדורסל שאני לא יודע אם אתם יודעים, אבל זו תוכנית שאני כתבתי אותה כשהייתי בעדה מקצועית של הבנים, והלכתי עם ינקלה לתומר תורג'מן בערוץ הספורט ועשינו את הארץ כדורסל, כמו שיש לליגת נוער בכדורגל, כמו שיש בכדוריד, אין שום שיבה שכדורסל נשים לא יהיה תוכנית, יהיה מגזין שיחשוף את הפעילות. מעבר לזה, יש עוד לא מעט אמצעי שיווק שצריך לעשות, צריך לחשוף את הפעילות הזאת בקהילה, בלא מעט דברים, בפרסום, בשלטי חוצות, בפעילות קהילתית בחגים, בלא מעט דברים, אבל שוב, זה לא על רגל אחת, יש הרבה מה לעשות. אליה, בוא תנסה ככה לזקק למאזינים שלנו, מה ההבדל בין אימון לניהול? אני חושב שבאיזשהו מקום, הבעיה העיקרית בספורט הישראלי היא בעיה ניהולית. ככה אני רואה את הדברים. כי בסופו של דבר, כדי להיות מאמן צריך לעשות קורס, וכדי להיות פיזיותרפיסט צריך לעשות קורס, וכדי להיות, כל דבר צריך לעשות קורס, הדבר היחידי שבאיזשהו מקום אתה לא צריך הסמכה זה להיות מנהל. וכתוצאה מכך אנחנו נקלעים בספורט הישראלי למצב, שרוב האנשים לצערי, שאין להם כישורים, לוקחים על עצמם ניהול של מערכות, שיש בהם מיליונים של כספים ציבוריים, ועושים דברים לפעמים בצורה ברוטלית, בצורה לא נכונה, ובלי תוכניות עבודה, ובלי חשיבה. ואני בחלקת האלוהים שלי מנסה להראות שצריך לעשות את הדברים בצורה שונה, ואם הדברים שלי יצליחו, יכול להיות שזה יהיה מודל לחיקוי למועדונים אחרים. זה הסיבה שלקחתי את הסיפור הניהולי, בעיקר כדי להראות שאפשר לעשות דברים אחרת. אימון זה משהו אחר. הריגוש באימון הוא דבר שאי אפשר לעשות אותו לשום דבר אחר. המתחים שלפני, הריגושים של אחרי הישגים, אחרי כישלונות אתה נכנס יומיים לחדר ואתה, אני אחרי כל הפסד דרך אגב אני שוקל להתפטר, זה אצלי מגיל קצל, אני לוקח את זה קשה גם אם אני לא נראה כי אני בעיניי עם כתפיים רחבות וגם אחרי הפסדים אני עומד ומתראיין ומסביר וסבלני לכולם, בפנים מאוד מאוד קשה לי, אבל זה כל הכיף, אני יכול להגיד לכם שמעבר ל... אני בן אדם שמחפש ריגושים, וחלק לא קטן מהחוויות והדברים שאני אזכור לכל החיים על דברים שעברתי, באו מהקטע של האימון.
אלי, אנחנו לקראת סיום, ורציתי לשאול אותך, מה אתה מאחל לעצמך לשנת 2021? בוא נגיד ככה, אני מקווה שיהיה לי כל יום סיבה ואנרגיות לקום בבוקר, בציפייה ליהנות מהיום עד כמה שאפשר. אני בן אדם שרואה דברים קדימה, אבל בשלב הזה בחיים אני מסתכל את היום יום, אני כל הזמן אומר את זה בלא מעט פורומים, אני מדמה את האורח החיים שלנו, לסוג של נהיגה ברכב, כמו פעם, לא בגיר אוטומט, בגיר רגיל, כשאנחנו קמים בבוקר, בדרך כלל הסדר יום שלנו בנוי מלנסוע על הילוך ראשון ושני, ואני תמיד מחפש על להגיע להילוך הרביעי והחמישי, הקטעים האלה שבאמת אתה מרגיש שהדופק עולה, שהאדרנלין עולה, שהריגוש עולה, ולשם אני שואף, להגיע למצב שיהיה לי כיף, שאני ארגיש שוואו, שעשיתי היום משהו שאני אזכור אותו, ואם אני מגיע לעושה משהו שאני אזכור אותו עוד 10 שנים קדימה, אז בכלל הרווחתי. אז אנחנו מאחלים לך המון המון בהצלחה לשנה החדשה, ולתפקיד החדש, ולמעמד החדש, ובאמת, אנחנו כולנו כאוהדי ספורט בכדורסל נשים, מייחלים לרמת השרון להגיע למקומות שהיא ראויה להיות בהם. תמשיכו להיות מודל לסטנדרט של איך נראה מועדון כדורסל, אנחנו מאחלים הרבה בהצלחה. תודה לך. תודה, ובהצלחה גם לכם, כל טוב. תודה. אז לימור, אנחנו עוברים מפה למעשה לפינת ספורט הנשים. כן, דיברנו על סטף קרי. כן. ואי אפשר שלא להתייחס להיסטוריה בכדורסל גברים ב-NBA של הראשונה. בהיסטוריה בקי המון, מאמנת שהעבירה חלק מהמשחק ב-NBA לאחר הרחקה של פופוביץ', סליחה, מסן אנטוניו, וזה באמת היה רגע מכונן מאוד בהיסטוריה של הספורט הגברי. מה עושה את הרגע הזה, שאת מסתכלת על זה, מה עושה את זה כל כך מיוחד? הרי היא בעצם החליפה מאמן, הוא הורחק ובגלל זה היא ימנע, זאת אומרת, מה עושה את זה כל כך מיוחד שיש אישה שמאמנת פתאום ב-NBA? מה המשמעות של זה? תראה, NBA זה ספורט מאוד מאוד גברי, זה הרבה יותר מכל ספורט אחר, כאילו כדורסל בארץ, הליגת גברים לא דומה במימדים, בעוצמות, במעמד שיש לכל אחד מהשחקנים שם, בכסף, ופתאום באה איזו אישה, וצריכה לנצח על החבורה של המאצ'ואים האלה, ונשים בדרך כלל הן לא עוצמתיות פיזית, מבחינה ויזואלית, כן? הן עוצמתיות באישיות שלהן, בטח בקי הומן, וצריכה באמת לתת הוראות, אז גם מבחינה ויזואלית זה נראה כאילו איזו אישה שברירית, אבל עם המון המון עוצמה, מנהיגות, סמכותיות, אז רק המחזה כלפי חוץ הוא מדהים, ובטח ובטח מבחינת הנהלות או מאמנים, הרי היה לו עוד אפשרות לאפשר לתת למישהו אחר לנהל את המשחק הזה במקומה, והוא בחר בכל זאת לנפץ איזושהי תקרת זכוכית, ולהוביל דרך חדשה שאני מאוד מאוד מקווה שתפתח דלתות לעוד ועוד שחקניות עבר שרואות את עצמן כמאמנות. את זוכרת את המאמנים והמאמנות, את ההשוואה ביניהם, או את ההבדל בין מאמנים שהיו לך גברים, נשים, ואיך זה בא לידי ביטוי, באיך שאת תפסת את זה כשחקנית, אפרופו כשחקנית או ספורטאית העשור? לא, אני לא חושבת, אני חושבת שכשחקנית בסוף אתה מסתכל למקצועיות של המאמן, ליכולות שלו, לתקשורת הבין אישית, אלה הדברים בסוף שאתה מצליח להתחבר למאמן או לא מצליח להתחבר למאמן, בין אם זה אישה או גבר, זה, בעיניים שלי זה לגמרי לא משנה, אם יש אישה שהיא כמו שירה העליון היום, שהיא בהחלט מודל לחיקוי, בחלקת האלוהים הקטנה שלנו פה בארץ ישראל, כן? שאני מאחלת לה שגם היא זאת שתהיה הראשונה ותפרוץ לתקרת זכוכית הזאת, שיהיה זה באמת, כל הזמן אני אומרת את זה גם ברעיונות, שיהיה זה יושב ראש אמיץ שיאפשר לה ללכת ולאמן בליגת על, ובעיניים שלי, אם היא מראה ידע, מקצועיות, עבודה קשה, יכולות, זה הסיפור בסוף. אז אנחנו מסיימים את התוכנית שלנו, אחרי ככה
שיחה עם אלי רבי, מאמן נבחרת ישראל נשים, שהתארח אצלנו היום. לימור, כמידי שבוע, היה תענוג. כן, האמת שתהיה לי תמיד כיף לשמוע, באמת, עתיר ניסיון, ואני מאוד מאוד מתחברת להמציא את עצמו כל הזמן מחדש, הוא אף פעם לא רגוע, הוא תמיד רוצה עוד משהו, ומאתגר, ומחפש מסלולים שונים, בין עסקים מחוץ לעולם הספורט, בין תפקידים שונים בעולם הספורט, וזה כיף, כיף לראות אנשים כאלה שעם תשוקה ורעב מאוד מאוד גדול להצליח, ותודה על ההזדמנות, ערן איתן, מנכ"ל עמותת ערכים בספורט. תודה רבה, שבוע טוב, המשך שבוע טוב. נאחל לכל המאזינים שלנו, שנה אזרחית טובה, קלה, בריאה, כיפית, שפויה קצת יותר. אינשאללה. התבוננות ברוח ספורטיבית עם לימור מזרחי וערן איתן. רדיו מהות החיים בשיתוף עמותת ערכים בספורט.